יש אנשים שנמצאים במצב של מצוקה בריאותית, כלכלית, לפני לידה, עובר שלא יודעים בדיוק מה קורה איתו ויש חששות לקראת הלידה. ואנשים מחפשים שילמדו לרפואתם, להצלחתם. אז יש עכשיו יוזמה ללא תשלום, אתר מיוחד שבונים אותו, כבר נבנה, זה אתר שמוכן, עוד מעט הוא יתפרסם בעזרת השם, שיוכלו לרשום שמות ויעבירו את זה לאלה שבכל מקרה, יש כאלה כבר לומדים תורה. אז אם אתה כבר לומד, כבר מתפלל, קורא תהילים, למה לא תזכיר את השמות האלה גם? בבקשה רבותיי, יגיש אחד חברים, כולנו נלך אחרי התנועה הזאת, שקדשה של שם שמיים בכל הזמן שהייתה, והוכיחה את עצמה, שכל כוונתה לשם שמיים, ואני עומד בראשם, ומנחה אותם, ואין דבר שהם לא שומעים לי. כל דבר שאני אומר להם, שומעים לי, ואני עומד בראשם. מי יעמוד בראש מפלגתו של אמנון יצחק? מי יעמוד בראשה? עמוד בתוכה, הוא בעצמו, הרבה צריך. מה, הוא כל כך למדן? מה, הוא תמיד חכם? הוא קורא את עצמו חכם. חשב את עצמו גבוהה, שהוא מנהיג. צריך לדעת שהוא מתייהר, הקדוש ברוך הוא משפילו. לכן רבותיי, מעולם לא התנסיתי, לא גבהתי. וקורח אומר, ולא תנשאו על קהל השם. זה קורח, במחלוקת, בכל דור ודור, ובני קורח לא מתו. יש בני קורח שעושים מחלוקות. אני מוחה על המצב שלנו. הקדוש ברוך הוא יראה הדמעות האלה ויחון על עמו ישראל, יהי רצון השם ירחם, השם יחלק לשמחה, שהרב יראה את ההצלחה והבשורות טובות. ישמור עלינו, אמן. על עזבנו ועד תשנו, לא עזב ולא יעזוב, בעזרת השם, ועיני כבודו תחזינה בעזרת השם בהצלחה. ישפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, אני בצער גדול. וכל מה שעושה לנו גם כן, אמנון יצחק, שגוזל מאיתנו קולות, ומחליש אותנו. אני מאוד מצטער מדבריו ומעשיו הרעים. זה איש ירא שמיים, אין לו יראת שמיים. כל מה שהוא עושה בשביל כבוד שלו. אני מצטער מאוד ממנו, וכל מי שיתמוך בו, אני לא מאחל לו. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כי כל כוחנו בתורה, וש"ס זה עמוד התורה. הם כולם מקיימו את הפסוק, גמורים לעמוד הפרץ והולכים את הגזרות. בעזרת השם, כזכו את השם ויער לנו בגבר ישראל.